מצווה יום לעילוי נשמת אהרון בן מוסה מנוחתו עדן ולרפואת אורה בת נעמי רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה. מהות השבת והשמחה בה חלק כף בית. אני חוזר על קטע קטן מהסוף של הדרשה הקודמת. אמרנו שהרבה דברים שעושים הם דוגמת בית המקדש ממש. אדם שחווה את השבת כמו שצריך, בעצם כאילו הוא משמש ככהן בבית המקדש. אז בין הדברים זה בגדי שבת. הכהנים צריכים בבית המקדש ללבוש בגדי כהונה לפני כניסה לעבודה. והיו להם מלבושים מיוחדים, בהם שרתו ועבדו בבית המקדש. כהן המשמש בבגדי חול, עבודתו פסולה. וכן בשבת, חייב אדם ללבוש בגדים מיוחדים לכבודה של השבת. כך נפסק בשולחן ערוך, אור החיים סימן רסמך ב', סעיף ב'. וכתב הזוהר הקדוש בתיקוני זוהר. בגדי שבת אינם כנגד שמונת בגדי כהן גדול. וכתב הארי זכרונו לברכה בשער הכוונות עניין קבלת שבת, שבשבת צריך ללבוש ארבעה בגדי לבן. וארבעת בגדי הלבן בשבת אינם כמו ארבעת בגדי לבן שהיה לובש הכהן הגדול. וכן כתב רבי צדוק מלובלין, זכותו תגן עלינו אמן, בספרו פרי צדיק, שבגדי השבת חשובים כמו בגדי הכהונה. ולכן, כמו שכהן היה חייב ללבוש בגדי כהונה כדי לעבוד בבית המקדש, כך רק על ידי שלובשים את בגדי השבת יכולים לקבל הערה גדולה של שבת. כתב השם משמואל בפרשת ויגש, שאותו טעם ישנו לחיוב ללבוש בגדי כהונה בבית המקדש, וחיוב ללבוש בגדים מכובדים ביום השבת. דבר נוסף, שמחת שבת. בבית המקדש היו הלוויים עומדים בדוכנם ושרים ומזמרים בשירות ותשבחות לשם יתברך. מובא בספרים שבשבת קודש, מגודל קדושת היום, כל אחד ואחד מישראל, הרי הוא כמו הלוויים בדוכנם. ולכן, כל אחד מישראל שר ומזמר בשבת, זמירות ותשבחות לשם יתברך. כי בשבת קודש, כל אחד מישראל חשוב בשמיים, כמו הלוויים בבית המקדש, ושירתו נחשבת כשירתם. דבר נוסף, אפיית מצות, אפיית חלות. בבית המקדש, היו אופים הלוויים בכל שבוע, 12 חלות, ללחם הפנים. וכתב היעבץ שלכן אופים בכל שבת 12 חלות כנגד 12 חלות של לחם הפנים. כי החלות שבוצעים עליהם בכל שבת ושבת הם ממש כמו לחם הפנים בבית המקדש. כתב הארי זכרונו לברכה על פי זוהר קדוש שמשום כך יש לבצוע בכל סעודה בשבת על 12 חלות, כי החלות של שבת כנגד החלות שבבית המקדש הן חשובות ממש, כמו לחם הפנים שהיה בבית המקדש. ועוד כתב הארי זכרונו לחיי העולם הבא, שצריך בשבת שולחן של ארבע רגליים, כמו שהיה שולחן בבית המקדש. אז אלה שנוהגים על פי הקבלה, עושים כך 12 חלות. כאשר בית המקדש היה קיים, יכול אדם היה לעבוד את השם יתברך ללא הפרעה במשך כל ימות השבוע. כל ההפרעות והמניעות שיש לאדם משתלשלות משליטת קליפות וחיצונים שולטים ביום החול, כמו שמובא בזוהר הקדוש. כאשר בית המקדש היה קיים, לא הייתה שליטה לקליפות כלל.
ולכן כל אדם היה יכול להידבק בשם יתברך ולעבוד אותו ולהתקרב אליו ללא מונע ומעכב. אחר שחרב בית המקדש, קשה מאוד לאדם לעבוד את השם מחמת ריבוי המניעות והפרעות שהמקור מתגברות כוח החיצונים והקליפות. והנה, כאשר מגיעה ובאה שבת המלכה, אפילו היום, לאחר חורבן בית המקדש, אין בשבת שליטה וכוח על החיצונים ולקליפות, כמו שמבואר בזוהר הקדוש פרשת תרומה. קד עייל שבתה, לית שולטנה אחרה בכולהו עלמין בר מינה. הפירוש, כאשר נכנסת שבת המלכה, אין שליטה לכוחות החיצונים והקליפות, וכל השליטה חוזרת לכוחות הקדושה. ולכן, בשבת קודש, יכול כל אחד החפץ להתחיל ללך בדרכי השם, לא יהיה לו אף מונע ומקטרג, להתקדם וללך בדרכי הקדושה. וזה רמוז בפסוק בישעיה נ"ח י"ג. אם תשיב משבת רגליך, הפירוש, בשבת משיבים ונותנים לאדם כוחות הרגליים בהליכה בדרכי השם. וכל אדם, הפץ ומשתוקק להתקרב לשם יתברך, יכול להתקרב אל הקדושה ללא מונע ומעכב. כתב רבנו נתן בבעל התורת אבות שהשבת תחילה למקראי קודש, מפני שכל החפץ להתחיל לעבוד את השם יתברך עליו להתחיל ביום שבת קודש, כי ביום זה יוכל לזכות להתקרב אל השם יתברך ללא כל מונע ומעכב. לכן תחילה למקראי קודש. כאשר בית המקדש היה קיים, היו זוכים כל ישראל לשמחה עצומה בכוחו של בית המקדש. ומטעם כך נקרא בית המקדש, מסוס כל הארץ. וכל מי שהיה מכין את ליבו לכך, יכול היה לזכות לדרגת רוח הקודש, מכוחה הגדול של השמחה העצומה שהייתה בבית המקדש. כמו שאמרו חכמים זיכרונם וברכה, על יונה בן אמיתי, שהוא זכה לדרגת הנבואה על ידי השמחה העצומה שהייתה בבית המקדש בשבעת ימי החג בשמחת בית השואבה. הטעם לכך, מפני שבבית המקדש הייתה שורה השכינה הקדושה, והיא נקראת שמחתן של ישראל. כך בשבת קודש, כמבואר בזוהר הקדוש, פקודי רשננזן, כאשר נכנסת ובאה השבת, כל אחד מישראל זוכה לנשמה יתרה ועל ידה לשמחה עצומה. על ידי כך יכול לזכות כל המכין ליבו לדרגות גבוהות ועצומות בעבודת השם. מפני שבשבת שורה השכינה על כל אחד מישראל ונקראת שמחתן של ישראל. הזוהר הקדוש בראשית ממחת כותב שזאת מפני שאי אפשר לזכות להשראת השכינה אלא על ידי שמחה של מצווה. לכן, אף בשבת קודש זוכה האדם לשמחה עצומה אשר על ידה הוא זוכה לקבל הארה וקדושה של שבת המלכה. ונאחל לעצמנו השבת ובכל שבת שנזכה לאור הגדול של שבת המלכה, ובזכותה נזכה לבניין בית מקדשנו ותפארתנו שיבנה במהרה בימינו אמן. עכשיו, הכנות רוחניות לשבת קודש. בפרק הזה נעסוק בהכנות הרוחניות לקראת יום השבת, שעל ידם זוכים להארת נועם מתיקות עצומה של שבת ולתוספת נשמה יתרה. יש לדעת שהכנה רוחנית לשבת היא הדרך והנתיב שעל ידם יכול כל אחד בכל דרגה שהוא נמצא לזכות להארת שבת ולתוספת הנשמה יתרה בשבת. הזוהר הקדוש מגלה בפרשת בשלח, בזמן הגלות
השכינה הקדושה אינה יכולה לשכון בעם ישראל, אלא בשבתות וימים טובים, שבהם היא באה ושורה על כל אחד ואחד מישראל, כמובן שהכין את עצמו. וצריך האדם להכין לה מקום, שהיא תוכל לשרות בו. וכפי הכנת המקום, תשכון בו. מבאר הזוהר הקדוש בתיקון זן ממחת. לכן צריך אדם לעשות דירה נאה לשכינה, ולהכין לה מקום בליבו, לטהר את הלב מכל מחשבות רעות. וצריך להכין כלים נעים לשכינה, שזה הכנת האיברים, להתרחק ממעשים רעים, לעשות תשובה עכשיו לפני השבת, על כל מה שחטא באיבריו, ויכין עצמו במחשבות קדושות, וישתדל גם בשבת, לעסוק בתורה הקדושה, בתפילה, מתוך כוונת הלב, בלימוד התורה, וזו הכנה עיקרית לשבת. כי עיקר משכנה של הנשמה יתרה הוא במוח. על ידי שעושה זאת, יזכה להשראת הנשמה יתרה בשבת, כי היא ניצוץ מאור השכינה הבאה לשכון בעם ישראל בשבת. כל אחד כפי הכנתו יזכה. כתב על כך בעל הראשית חוכמה, בשער הקדושה פרק זן עוד קוף זן. מי שעושה זאת, הוא מכין עצמו כראוי, לכבוד שבת המלכה, ועושה תשובה לפני שבת על מה שחטא בכל ימות השבוע, ואחר כך מכין עצמו בטבילה במקווה לכבוד השבת, על ידי כך יהיה לו כוח לקבל נשמה יתרה בשבת. מי שלא יכול ללכת למקווה, ומי שמסיבות כאלה ואחרות לא הולך למקווה, יכול לשפוך עליו 18 ליטר בשעה שהוא מתקלח מעל ראשו על כל גופו, אם יש דוש מלמעלה, 18 ליטר, אם הוא רוצה לדעת כמה זה, ימלא דלי ויראה כמה זה, בכוונה יוציא מהדוש מים לתוך דלי, עד שזה יגיע ל-18 ליטר, ויראה כמה זמן לוקח למים למלא את ה-18, ואז הוא ידע כמה זמן צריך להיות תחת דוש באופן רציף, ויחשב לו כטבילה במקווה. ועל ידי שיזכה לנשמה יתרה בשבת, יהיה לו כוח להתגבר על יצרו בכל השבוע כולו, ויהיה ירא שמיים זריז וענב. הסיבה שאדם לא מצליח להתגבר על יצרו, היא מפני שאין לו נשמה, כי האדם איבד אותה בעוונות ובחטאים. אבל הקדוש ברוך הוא ברוב רחמה וחסדיו הגדולים עם עמו ישראל, הקדים תרופה למכה, ונתן מתנה לעם ישראל, שכל שבת יכולים לקבל נשמה חדשה, שזוהי הערת השבת. כמו שאמרו חכמים זכרונם ברכה בשבת יוד, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה. והזוהר אומר שזו הערת הנשמה יתרה שזוכים לישראל בשבת. לכן, המכין עצמו בתשובה שלמה לפני שבת, ובטבילה במקווה טהרה, אחרי התשובה, ויכין מקום שתוכל השכינה לשרות בו, יזכה בשבת לקבל נשמה חדשה על ידה, וכל השבוע יוכל להתגבר על יצרו, ויזכה להיות ירא חטא, ענב וחסיד, יכול להגיע לכל המעלות שמנה רבי פנחס בן יאיר במשנה, זהירות, חסידות וכולי. עד כאן דברי בעל ראשית חוכמה. הנה, כאשר אדם זוכה לקיים את כל דברי המשנה, זהירות מביאה לידי חסידות, הוא מתעלה בסולם המעלות בעבודת השם יתברך, עד שהוא זוכה לרוח הקודש, ככתוב שם. והנה בשבת, אין צריך להתייגע כדי לזכות בכך, כי בשבת זוכה כל אחד מישראל, לפי מדרגתו, לרוח הקודש,
ששורה עליו כל יום השבת. כותב הזוהר הקדוש, זוהר חדש בראשית, דף כף א', אמר רב נחמן, נפש יתרה נתוספת באדם ביום השבת, והיא רוח הקודש ששורה על האדם בשבת, ומכתירה לאדם בכתר קדוש ככתרי המלאכים. הפירוש שכל אחד מישראל זוכה בשבת לרוח קדושה שמוכתרים בה המלאכים, והיא כאותה רוח שעתידה לשרות על הצדיקים לעתיד לבוא. עד כאן דבריו על פי באור מתוק מדבש. אלא שעל אדם לעשות הכנה גדולה לפני השבת, כדי שיהיה ראוי לקבל את הערת הרוח קודש שמגיעה ובאה לכל אחד מישראל בשבת. ועל כן כתב בעל רשת חוכמה, שעל ידי שאדם יעשה הכנה ראויה לשבת, יזכה למדרגות עצומות, ירא חטא וענב וחסיד. ולכל המעלות שמנה רבי פנחס בן יאיר במשנה, בימות החול צריך יגיעות עצומות לעלות מדרגה אחר דרגה, בכל סולם המעלות שמנה רבי פנחס בן יאיר לזכות לכך. וזוהי המתנה הגדולה של השבת. העושה הכנה ראויה יכול לזכות למדרגות הללו. כן כתב רבי נתן בלכות שבת ה' על דברי חכמים זיכרונם וברכה, שכתבו שבכל יום ויום יצרו של האדם מתגבר עליו. ואולי הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. עיקר העזר והסיוע שהקדוש ברוך הוא עשה נגד יצר הרע, זה מצוות השבת. איך שאדם מקדש את השבת, כך יוכל לגבור על יצרו, וכך הוא זוכה להתקרב לשם באמת. כשבאה השבת, ונכנסת, זוכה כל אחד, אמרנו, לנשמה יתרה, כמו שאמרו חכמים זיכרונם רכה, בבצד תזן. במגלה הזוהר הקדוש, בתיקוני זוהר תיקון כף ב', שנשמתו של אדם מורכבת משלושה חלקים, נפש, רוח, נשמה. והם שלושת חלקי הנשמה יתרה שמקבלים ישראל בשבת. בכל אחד מקבל בשבת לפי דרגתו הרוחנית והכנתו לשבת. החלק הראשון הוא נקרא הנפש, והוא כנגד המעשים של האדם. כתב הארי זיכרונו לברכה בשער הכוונות שער השבת. צריך האדם לפני שבת לעשות תשובה על מעשיו הרעים, שעל ידם פגם בנפשו וקלקל אותה. על ידי התשובה, מנקהו את הפגמים שפגם בנפשו, ומסיר חלאת זוהמת החטאים שנדבקו בה. אחר כך, צריך האדם לעשות מצוות ומעשים טובים בגופו לכבוד השבת. ועל ידי כך הוא מתקן את נפשו ומשלים אותה, וזוכה לנפש יתרה. על ידי המעשים שעושה בגופו לכבוד השבת, זוכה לנפש יתרה בשבת, שהיא כנגד המעשים של האדם. לכן חכמים היו מקפידים לכבוד שבת, לעשות כל מיני פעולות לכבוד שבת. והאמוראים הקפידו לעשות זאת בגופם, כמו שמספרת הגמרא בשבת קי"ט. רב חסדא היה חותך את הירקות לכבוד שבת, רבא ורב יוסף מבקחים עצים, רבי זרע מדליק את האש, רבה מולח את הדג, רב נחמן מתקן ומסדר את הבית לכבוד שבת, כל זאת כדי לזכות להארת הנפש יתרה בשבת, שהיא תלויה בהכנת האדם בגופו לקראת השבת. לכן צריך אדם ביום השישי לעסוק בגופו בהכנות לכבוד השבת המלכה, קניית צורכי שבת, אחרונים, הכנת נרות, לכבוד שבת, להטיב את הנרות הבעל, לכן צריך אדם לרחוץ פנים, ידיים ורגליים לכבוד שבת, כי על ידי שאדם עושה בגופו הכנות לכבוד השבת, משלים את הנפש ומתקן אותה.
על ידי כך זוכה לחלק הנפש שבנשמה יתרה בשבת. חלק השני זה חלק הרוח, והוא כנגד הדיבור. לכן לפני שבת צריך אדם לעשות תשובה על כל פגמי הדיבור שפגע בדיבורים אסורים ובלשון הרע וכדומה. על ידי כך הוא מתקן את חלק הרוח שבו, ואחר כך צריך להשלים את הדיבור, וזאת על ידי שידבר בפיו דברי תורה ותפילה. אז מצד אחד בדיבור הוא עושה תשובה על כל הדיבורים האסורים שפגם, ואחר כך צריך לדבר דיבורים של קדושה, של תורה ותפילה, וזה הוא מתקן את החלק של הרוח שבנשמה, וכנגדה הוא יקבל את הרוח שבנשמה יותר. כל זה מתחיל כבר בליל שישי, על ידי שאדם ער ועוסק בתורה ובתפילה, מה שעושים בדרך כלל משמר. וחסידים ואנשי מעשה היו מתחילים הכנות לשבת כבר בליל שישי, ונהגו להיות ערים בליל שישי מחצות לילה, לעסוק בתורה ובתפילה, כל אחד כפי עניינו, להכין עצמם לשבת המלכה הקרבה ובאה. כתב בספר זיכרון שמואל להרב הקדוש מאוסטרבצה, זכותו יגן עלינו אמן, שצריך להתפלל בכוונה מיוחדת את תפילת ערבית של ליל שישי, כוונה חמישי בלילה. כי בתפילה זו מכין האדם עצמו לקראת שבת המלכה. וכך לשונו: שמעתי מהרב הקדוש רבי מאיר, אב בדין אפטה, בעל אור לשמיים, שהתפילה של ערבית, אור יום השישי, היא הכנה לשבת קודש. וזהו הכנה דרבה לקראת השבת, שחול מוכן לשבת. זאת אומרת, מכינים כבר מהחול את השבת. כמו כן, על ידי שאדם עוסק בתורה ביום שישי, והעיקר הוא על ידי שאדם קורא את הפרשה שניים מקרא ואחת תרגום ביום שישי דווקא, על ידי כך כל זה הוא מתקן את חלק הרוח שבנשמתו, ועל ידי כך הוא יכול לקבל את חלק הרוח של הנשמה יתרה בשבת. החלק השלישי הוא חלק הנשמה, והוא כנגד המחשבה של האדם, כי הנשמה נמצאת במוחו של אדם, והיא החלק הגבוה ביותר. לכן צריך לעשות תשובה ביום שישי על כל המחשבות הלא טהורות, וצריך לשוב בתשובה ביום שישי על חלק המחשבה. על ידי כך מתקן האדם מה שפגם בחלק הנשמה, ובזה יוכל לזכות לחלק הנשמה יתרה בשבת. אחר כך צריך האדם להשלים את חלק הנשמה שבו, ולכך הוא זוכה על ידי שהוא שמח, אנחנו ביום רביעי שמחים, לקראת בואה של השבת, ועל ידי שהוא עושה את כל ההכנות לשבת בשמחה ובטוב לבב. כותב החידה במורה באצבע קוף למד ה, וכתבו גורי הארי זיכרונם לחיה עולם הבא, כי התורח בצורכי שבת בעצמו בשמחה מתכפרין לו עוונותיו. כתב הבן איש חי בפרשת לך לך בחידושי הרים, שלכן נאמר בתורה בפסוק המדבר על ההכנות לשבת בספר שמות תזן, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. כתבו ריבותינו זיכרונם לברכה כלל, כל מקום שכתוב והיה לשון שמחה, כל מקום שכתוב והיה לשון צער. ומה כתוב פה? והיה ביום השישי, צריך שיהיה שמחה. כל ההכנות צריכות להיות בשמחה לכבוד שבת, ולקרוא את הפרשה שניים מקרא ואחת תרגו מתוך שמחה, ולשמוח לקראתה של השבת. ועל ידי שאדם סס ושמח לקראת השבת, הוא זוכה לקבל את חלק הנשמה יתרה של שבת.
וכן כתב השפת אמת בשם חידושי הרים, וזה לשונו. חשק ושמחה בערב שבת קודש, לקבל שבת קודש, זה ההכנה לשבת. ועוד כתב השפת אמת בפסח תרלה, שכפי שמקבלים שבת באהבה בתשוקה גדולה, כך זוכים להמשיך הערה ממקום גבוה יותר. מוסיף השפת אמת, בחיי שרה תרמו, שעל ידי האמונה בקדושתה של השבת, ועל ידי שמקבלים שבת בשמחה, יוצא האדם מכלל ארור, וזוכה להיות ברוך. ועל ידי כך זוכה לברכה העצומה של השבת. והנה מגלה לנו הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, בשער הכוונות שער השבת, שההכנה לקראת השבת מתחילה כבר ביום רביעי. ומה אני אמרתי? כי בו מתחילה להעיר כבר הערת השבת הבאה, ובו צריך לתקן את חלק הנפש לקראת השבת. לכן ירבה ביום רביעי האדם במצוות ומעשים טובים בגופו. ומה אני אמרתי? לעשות קניות לכבוד שבת ביום רביעי כבר. ירבה במצוות מעשים טובים בגופו, כל שכן אם כל מה שהוא עושה בגופו זה לכבוד השבת. וביום חמישי, אומר הארי הקדוש, צריך לתקן את חלק הרוח לקראת השבת. לכן ירבה האדם ביום חמישי בלימוד התורה. וביום שישי צריך לתקן את חלק הנשמה לקראת השבת, ולכן ירבה האדם ביום שישי בשמחה לקראת השבת. אנחנו כל הזמן בישמחו. ועל ידי כך יזכה האדם לקבל את כל חלקי הנשמה יתרה בשלמות, נפש, רוח, נשמה, ביום השבת. עוד כתב הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שעל כל מה שהוא קונה או עושה לכבוד שבת, יאמר לכבוד שבת קודש. הזכרנו שהרב שטיינמן אמר שאפשר לקיים מצוות שבת כבר בימות החול, זה מה שאומר הארי זיכרונו לחיי העולם הבא. כל מה שעושה, יגיד לכבוד שבת. כל פעולה. וכן, בעת עריכת השולחן, יאמר לכבוד שבת קודש. לפני שנכנס למקווה או למקלחת, לכבוד שבת קודש. אוכל ביסים בסעודה, לכבוד שבת קודש. לכבוד שבת קודש. לפני שקורא את הפרשה שניים מקרא באחד תרגום, לכבוד שבת קודש. בסעודה, לכבוד שבת קודש. וזה מביא החידה. כל דברי הארי. ולפני כל דבר שהוא עושה לכבוד שבת, יאמר בפה מלא, לכבוד שבת קודש. אתה קונה במקולת? תן לי בקשה שתיים יוגורט לכבוד שבת קודש. תן לי בקשה גם זה לכבוד שבת קודש. להשמיע את זה בתוך המקולת. תחשבו שאתה טרללללה, אבל אתה מקבל זכויות שאין כדוגמתם, ויכול להיות שילמדו ממך. ואם יגידו למה אתה אומר, תשאלו את הארי הקדוש. אם הארי הקדוש היה פה ואומר שעושה את זה לכבוד שבת קודש, הייתם מלגלגים. לכבוד שבת קודש. וכן נהגו צדיקים להגיד על כל דבר לכבוד שבת קודש. ואומר הרב הקדוש רבי מיכל מזלוטשוב, זכותו תגן עלינו אמן, כל פעם שאומרים לכבוד שבת קודש, נברא מלאך קדוש. נו, זה מספיק טוב. כתבו הספרים שהסגולה של האמירה הזו, שעל ידה שורה קדושת שבת על כל הדברים שהוא עושה. והמקור בזוהר הקדוש, בפרשת תזריע, דף נון, כתוב שם בפסוק, בשמות למדהי קפה, בכל אישה חכמת לב בידיה תבו, שחוכמתן הגדולה של הנשים שתבו למשכן הייתה בכך,
שלפני כל דבר שהם עשו למשכן, הם אמרו לכבוד המשכן, לכבוד הפרוכת. כי הדיבור בסגולתו להשרות את הקדושה על אותו דבר. הדק היטב, היטב הדק. כשאומרים את זה, זה פועל, משרה קדושה. ועל ידי אמירתן, שרתה הקדושה על כל מעשה ידיהן, והתקדשו, והתקדשו כל החפצים בקדושת המשכן. עכשיו, אחת ההכנות הגדולות ביותר לזכות לקדושה הגדולה והעצומה של שבת, זה עכשיו, בתפילת מנחה של ערב שבת. כמו שכתב רבנו הארי זכרונו לברכה בשער הכוונות ערב שבת. בתפילת מנחה בערב שבת, מאירים כבר כל האורות של שבת. והעולמות העליונים מתחילים כבר להיכלל זה בזה, ולעלות למעלה לעולם האצילות. ועל ידי שאדם מתפלל את התפילה של מנחה עכשיו בכוונה גדולה, זוכה לאור הגדול של שבת המחל להתגלות כבר בשעה זו. כתב המגיד ממזריץ', זכותו תגן עלינו, אמן, באור צדיקים בליקוטי אמרים, שבתפילת מנחה של ערב שבת ובקבלת שבת מעלים את כל התפילות ואת כל המצוות של כל השבוע כולו. למה? כי אז היא עליית העולמות. וכן כתב הרב הקדוש רבי מאיר מזיטומיר, זכותו תגן עלינו באור המאיר, פרשת בשלח, בתפילת מנחה בערב שבת עולות כל התפילות של כל השבוע כולו. וכן, כל הדיבורים שהאדם דיבר במשך כל השבוע כולו. ולכן, כוחה של תפילת המנחה בערב שבת הוא גדול ועצום מאוד, כי על ידה זוכה האדם לתקן את כל השבוע כולו. כאשר אדם מתפלל תפילת מנחה בערב שבת בכוונה גדולה, הוא מתקן את כל המעשים של כל השבוע כולו. וזה מרומז גם בפסוק, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. החכמים זכרונם לברכה אמרו שבהיה זה לשון שמחה, והשמחה הגדולה היא ביום שישי, והיה מתי? ביום השישי, בתפילת המנחה, שזה מהווה את ההכנה לשבת, ובה מתקן אדם כל המעשים של השבוע כולו, על ידי הוא מעלה את כל צירופי האותיות של הדיבורים מאלף ועטב. מוסיף בעל האור מאיר, שזו העצה לאנשים שהם במדרגות נמוכות, לפחות ביום שישי יתפללו תפילת מנחה בכוונה גדולה, ויתקנו על ידי כך מה שקלקלו כל השבוע כולו. עוד כותב הארי זכרונו לברכה בפרי עץ חיים שער השבת פרק ח', בערב שבת אפילו הנשמות הפחותות ביותר, התבועות בעמקי הקליפות, יכולות לזכות לעלייה גדולה, כי משה רבנו עליו השלום עם שאר הצדיקים משתדל בכל ערב שבת לעלות את כל הנשמות התבועות בעמקי הקליפות, ושאינן יכולות לעלות במשך כל השבוע כולו, או שאין להם זכות לעלות, בין נשמות המתים ובין נשמות החיים. ומשה רבנו משתדל לעלות אותן משם בכל ערב שבת, ולהאיר בהם את אור השבת. לכן, צריך המתפלל תפילת מנחה בערב שבת, לומר את המזמורים של קבלת שבת בכוונה גדולה, כדי שיזכה להתעלות בשעה זו המסוגלת מאוד לזכות לעלייה גדולה. תימנים נוהגים, אשכנזים נוהגים, לומר לכו נרננה לשם, שישה מזמורים כנגד ימות השבוע,
וככה מעלים את כל התפילות ואת כל הדיבורים והכל. וכן אמר הרב הקדוש, רבי מנחם מנדל, מביט פסק, פסק, מביט פסק, אה? ביטפסק, אבל פה הניקוד הוא ככה, מה אני אעשה? טוב, ככה הוא אומר, שבערב שבת קודש בין השמשות, הוא זמן עליית התפילות של כל השבוע כולו. והוסיף הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שבמזמור, הבו לאדוני בני אלים, בפסוק, אדוני למבול ישב, זה ראשי תיבות, יוד ולמד ויוד, שזה שם קדוש מ-72 שמות הקדושים. ועל ידי שם זה, עולות הנשמות התבועות בעמקי הקליפות בימות החול. אדוני למבול ישב. ומי שיודע ששורש נשמתו מקין, יכוון גם בפסוק, יחיל אדוני מדבר קדש. וגם בפסוק, כל אדוני יחיל מדבר. שזה בראשי תיבות, בגימטריה קין. ועל ידי כך תהיה לו עלייה גדולה בשעה זו, ויזכה לאור הגדול של שבת המלכה. עיקר ויסוד גדול וחשוב לקבלת תוספת הנשמה, הוא קריאת הפרשה, שניים מקרא ואחת תרגום, ביום שישי לפני הטבילה במקווה, כמו שכתב הארי זיכרונו לחיי העולם הבא. ועל ידי קריאת הפרשה, יזכה האדם לתוספת נשמה יתרה בשבת. והביא זאת בעל הכף החיים, בסימן רי סמך, עוד זן, והבאר היטב, בסימן רי סמך, סימן קטן א'. וכן כתב רבי מאיר מפפירש, זכותו תגן עלינו אמן, בספרו אור צדיקים. ייזהר שלא לטבול, אלא אחר שיקרא את הפרשה, שניים מקרא ואחת תרגום, שאם לא כן, אין בו כוח לקבל הערת שבת. וגם ישתדל להעביר את הסדרה בעוד התפילין עליו, זאת אומרת לקרוא את השניים מקרא התרגום, שתפילין עליו. וכתב הרב הקדוש, רבי מאיר מאפתא, זכותו תגן עלינו אמן, שמי שיקרא את השניים מקרא ואחת תרגום ביום שישי לפני חצות, ויקצות ציפורניו לפני חצות, מובטח לו שינצל כל ימות השבוע מעבירות חמורות. מבאר הארי, זיכרונו לחיי העולם הבא, בשער הכוונות, סדר השבת פרק ג', מה הטעם לכך? מפני שעל ידי קריאת שניים מקרא ואחת תרגום, אדם מפריד את הקליפות מהקדושה, וכן מעלה את קליפת נוגה, שהיא תיכלל בקדושה, ועל ידי זה זוכה לתוספת הנפש, רוח הנשמה של שבת קודש. על ידי קציצת ציפורניים, הוא מעביר ממנו את זוהמת הנחש, ומסיר את התומעה שבאה על ידי הציפורניים. ועל ידי כך גופו נקי וטהור להשראת קדושת השבת. אחר שקורא פרשה שניים מקרא ואחת תרגום, תובל במקווה טהרה, לתקבל תוספת הנשמה של שבת. אומר הזוהר הקדוש ביקהל רש ד', בכניסת שבת צריך העם הקדוש לרחוץ ולטבול עצמם, כדי שישרה עליהם הרוח העליון הקדוש של השבת. מבאר הארי הקדוש, שעל ידי הטבילה במקווה, אדם מעביר ממנו את זוהמת הרוח של ימות החול, וזוכה לקבל נשמה יתרה של שבת. כתב הפלא יועץ בערך טהרה, וזה לשונו. ואם לעולם הטהרה במקווה היא טובה, אז על אחת כמה וכמה בערבי שבתות, בערבי ימים טובים, בערב ראש חודש, שצריך לעשות הכנה ולהיות כלי מוכן לקבל הערה
בתוספת קדושה יורדת למטה בימים האלה. אז זאת אומרת, לטבול במקווה כל יום זה טוב מאוד, אבל על אחת כמה וכמה בערבי שבתות, חגים וראשי חודשים. וכתבו המקובלים, כי לא יוכל האדם לזכות לתוספת נפש רוח נשמה הבאים בשבת, אם לא יטבול במקווה טהרה. ומי פתי יאבד טובה הרבה מחמת העצלות שלא לטבול. לא לפי גודל השעה, ראוי ונכון לאדם אפילו לשבור קרח בנהר ולטבול. וכתב, בעל יסוד ושורש העבודה, שזה הלשון שלו, מצווה גדולה לטבול בערב שבת, והיא מועילה לקבל נשמה יתרה בשבת, ובלתי טהרת המקווה ודאי לא ישיגנה. לכן, כל אדם ילך לטבול במקווה מתוך שמחה עצומה, שכעת הולך לקבל את הערת הנשמה יתרה, והיא מגיעה לכל אחד ואחד מישראל בעת טבילתו. ועוד דבר, מובא בספרים, שעל האדם לעשות בערב שבת, תשובה וחשבון נפש, על כל מה שחטא ותנהג לו כהוגן במשך כל ימות השבוע, ורק על ידי כך זוכים להערת שבת ותוספת נשמה יתרה, בשבת המלכה. ויש לכך טעמים נפלאים שכתבו גדולי הדורות, ועליהם נדבר בשבוע הבא אם ירצה השם. אמן. ישמחו במהלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במהלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. עם מקדש שביעי שבת. מקדש שביעי שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. נתפלל מנחה בכוונה עצומה. שבת שלום.